זה לא קשור למה אתה עושה בחיים, למי אתה, מה ההשכלה שלך, מה היכולת הכלכלית שלך. זה פשוט תחום שאנשים לא מבינים פה. אנחנו פוגשות הרבה מאוד אנשים משכילים, עומדים בראש ארגונים מאוד גדולים, קורה אירוע כזה, והם כאחד האדם, פשוט קלולס, אין להם מושג איך מתחילים לגשת לזה. זה כל כך מדויק מה שאת אומרת. זה ממש לא קשור למצב סוציו-אקונומי. זה לא קשור וגם קשור לנושא של אוריינות דיגיטלית, שאנשים לא כולם יודעים להשתמש בדיגיטל. זה תופס כל אחד מאיתנו. אנחנו עובדים עם טייסים, אנחנו עובדים עם רופאים, אנחנו עובדים עם מנהלי חברות, שברגע שהם נקלעים לאירוע רפואי, אין להם שמץ של מושג מאיפה להתחיל. מאיפה שהם מתחילים זה כן כל הנושא של פרוטוקול הרפואי, לבחור את בית החולים, את הרופא שאני רוצה חוות דעת שנייה, אני לא בטוח, אני כן בטוח, זה בסדר שאני אקח חוות דעת שנייה, זה לא בסדר, בואו, לפי חוק זכויות החולה, כל מטופל רשאי לבקש חוות דעת שנייה ולהביא רופא נוסף, מבלי שהוא צריך לפחד מהרופא שמטפל בו.